חייתי בחול שנים ארוכות, עבדתי כקצין ימי בריטי. כאיש ים עבדתי גם בצוות הצלה בנורווגיה. כאיש צוות הצלה עסקתי גם בתחום הימי וגם בתחום האווירי, בהליקופטרים בעיקר. עבדתי עם מוזיאונים הן בישראל והן בחול כבונה מודלים ומעצב של תערוכות מודלים. הרעיון של הקמת המוזיאון הנוכחי, שנקרא גרייף מיניאטור מיוזיאום, נמשך כבר שנים ארוכות. החלטתי להתחיל להריץ את נושא המוזיאון. ואחרי שהמסה הראשונית של המודלים מוקמה במוזיאון, המשכתי להוסיף מודלים, אז יכולתי לבנות גם את הדיורמות, המודלים שמתארים אירוע או קרב מסוים, והמודלים ממשיכים להיבנות גם היום. כן, הדגמים במוזיאון מבוססים על מודלים מסחריים, שלמעשה אני לוקח אותם, מרכיב אותם, צובע אותם. הצביעה זה חלק נכבד מהעבודה, פחות מההרכבה, וכי הרכבה היא דבר מאוד מכני, הצביעה היא עיקר העבודה. לאחר צביעת המודל, כשהמודל כבר למעשה מושלם, אז מגיע הזמן האפקטים, שהוא החלק היותר אומנותי בבניית המודל. כי מודל שנבנה, לדוגמה, מודל של אונייה, ללא האפקטים הוא נראה חדש לגמרי, הוא נראה יותר כמו צעצוע מאשר כלי שיט או כלי טייס או כלי רכב. לעומת זה, לאחר שמוסיפים לו את האפקטים, אם זה חלודה במקרה של כלי שיט, או כילופי צבע וסימני פיח במקרה של כלי טייס, או נושא של אבק ובוץ ושחיקת צבע, או ענפים שנשרו עליו במקרה למשל של טנק או רכב צבאי, או סימני אבק במקרה של רכב שנע בכבישים או בדרכי אפר, וזה נותן למודל את האפקט המציאותי יותר, שזה הופך אותו ממיניאטורה למשהו שמתעד זמן ושימוש וצלקות מלחמה או צלקות של מסעות ו פגעי מזג אוויר. יש שם את החללית, אם ראית על השולחן, שהיא מצוקת זהב. מאיפה השגתי את הזהב הזה? הלכתי לחפש זהב כזה. בסוף מצאתי בסופרמרקט מטבעות כאלה של חנוכה שמצופים בזהב. קניתי 4 חבילות כאלה. ברגע שמתוכנן מודל, אם ניקח לדוגמה מודל של קרב מסוים, דבר ראשון אני צריך לשבת וללמוד את הקרב, את התקופה, את המצב הגיאופוליטי שהיה באותו זמן, המקום, מזג האוויר, כל מה שהיה באותו קרב צריך לדעת עליו. לאחר מכן צריך למצוא את אותה נקודה, את אותה שנייה בקרב, ואז צריך לדעת איזה כלים השתתפו שם, איזה אנשים השתתפו שם, מה הם לבשו, מה היה מזג האוויר. הם היו מלוכלכים בבוץ, הם היו מלוכלכים באבק, הם היו רטובים, הם היו יבשים, הם הזיעו, הם לא הזיעו. ואז לאט לאט כמו פאזל מרכיבים אל תוך המודל, על מנת להגיע למצב שאותו קטע של הקרב יהיה מציאותי. אמרו לי, בלי שהם אפילו נדברו ביניהם,
אמרו לי גרמנים שהשתתפו במלחמת העולם השנייה, אמריקאים שהיו במלחמת העולם השנייה ובריטים, כולם חזרו על אותו מוטו. הם אמרו לי, ברגע שבנית את המודל, מרגע שבנית את אותה דיורמה, למעשה אתה הפכת לחלק מאותה היסטוריה, כי אנחנו נעלם. הקרב כבר לא תכיר את השטח, הצלקות נמחקו, אבל המודל שעשית מנציח אותו פיזית. כרגע המוזיאון עוסק ברובו במלחמת העולם השנייה והראשונה, ומתקדם דרך קרבות של שנות ה-50 וה-60 עד שנות ה-2000. השאיפה שלי היא להגיע גם לתקופות העתיקות, כלומר ימי הביניים, המאות ה-16, ה-17 וה-18. למעשה במחסני המוזיאון מנמנמים להם מאות דמויות של חיילים מהתקופות ההם. יש אנשי זולו וחיילים בריטים לקרבות הזולו בדרום אפריקה. למודל אני דואג שיהיה רקע, גם מפות של המדינות שלהם הוא היה שייך, או תחומי הפעילות שלו, דגל המדינה שהוא היה שייך אליה. לדוגמה, פה במשחטת פרנק פלצ'ר, שמתי גם תמונה של האדמירל פלצ'ר, שידעו על שם מי נקראת האונייה הזאת. אוסף, אפשר לומר, נולד ב-1962. אני הייתי אז ילד בן 6, ואז בניתי את המודל הראשון שלי, ואחריו המשכתי למודל השני והשלישי, ולא עצרתי עד שהגעתי ל-1,000 מודלים. תראה, אתה קורא הרבה חומר, ואתה רואה איך דורות שלמים של אנשים טובים נמחקו כלא היו. אני חושב לעצמי, איך לא לומדים? איך לא לומדים? כשישבתי עם ברוס, ברוס זה החבר האמריקאי, חשבנו איזה שם למוזיאון, וברוס אמר, אנחנו נקרא לו מוזיאון השלום. הוא אומר, למה? כי הוא יציג בלי סוף מלחמות. בדרך כלל אנשים רוצים שלום, רצים, שושנים, יונים, פרפרים, תעשו שלום זה כיף, אף אחד לא מתייחס אליהם. הוא אומר, אנחנו נעשה את ההפך, אנחנו נציג את המלחמות, אנחנו נציג, אנשים יעמדו והתפעלו מה-F-14, ואז בעצם למה הוא שימש ה-F-14? מה הייתה תכליתו? לשבור עצמות, לחתוך את הבשר החי, לחסל חיים. הוא נוסעים, הוא לא סוחב מטען, המטוס הזה נוצר להרוס את כדור הארץ. וככה גם המטוסים האלה שאת רואה פה, והאוניות, כל אוניות המלחמה. אז אחרי שהאדם עובר ורואה את כל המלחמות האלה ומבין, הוא אומר בעצם, כל הדברים האלה, בוא נאמר, זה היה סוג של בזבוז זמן וחיים. וזה אולי יגרום לאנשים לחשוב על שלום. בנוסף למודלים והדיורמות הצבאיים, במוזיאון מבחר מודלים גם בתחום האזרחי. מכלי תחבורה קרקעיים ועד החלל. המודלים של כלי התחבורה מציגים את התפתחות כלי הרכב לאורך ההיסטוריה. בתחבורה הימית, מודלים מספינות מפרס ועד ימינו. מגוון של מטוסים ועד העתיד של מושבה על גוף שמימי.